אהלן, אני יצחק מלכן, מתנדב באיחוד הצלה כשנה וחצי. כיום גר באופקים, נהג חובש אמבולנס, אופנוע אמבולנס. כיום מתנדב בדוברות, איחוד הצלה אופקים. למה הגעתי להתנדב? פשוט להציל חיים. פשוט ראיתי את זה, מאוד אהבתי, התעניינתי והלכתי על זה. סיפור שקרה לנו היום בדרך לתרגיל שערכנו במלון בים המלח, מלון דניאל. יצאנו לתרגיל בבוקר וקיבלנו חוסרת הכרה כבת 50, חוסרת הכרה בבית. הגענו, ביצענו בפעולות החייאה, חיברנו דפי, אני וכוננים נוספים של איחוד הצלה. המשך טיפול של נתן אופקים, ואנחנו יצאנו לתרגיל. כעיקרון זה יכול להתחיל מחוסר הכרה ולהמשיך עד קוצר נשימה. אנחנו נותנים מענה לכל קריאה שרק אפשר, לתת מענה להצלת חיים. אלה הם האנשים של הצלת חיים.